כן. אני מרגיש, אני כבר חודש לא הייתי בקשר מהאקסית, שאין לי שום דבר כלום. לא עבר בינינו שום מסר. ואני כאילו מרגיש לקראת שבירה. כאילו לקראת העברת מסר. כאילו אני כאילו הפסקתי לעשן חודש, ואני כבר מרגיש שדי, אבל אני לא יכול למחוס את זה, אני חייב סיבה. אני אומר שאת כל ה... את תחושת השבירה, תנסה למנף אותה לדבר אחר. תמנף אותה ללחץ, כאילו, אל תיצור את הקשר, כדי להפעיל על עצמך לחץ רגשי לנסות לפתור את זה. זה בדיוק הסיבה שאני רוצה את הקשר. זה בדיוק הסיבה. כן, אבל כאילו, את כל העצבים שלך שאני חייב לדבר איתה, תפנה לי, אני חייב להיפטר. זה מה שקורה, זה למה אני משקיע יותר. אני יודע, בסדר, זה אותו דבר. עכשיו, בחוויה שלי זה כמו פצצה מתקתקת. כי ככל שעובר הזמן, ככה אני פחות בטוח ש... ככה אני פחות חושב שהיא רוצה אותי, וככה גדלים הסיכויים שתהיה מישהו אחר, ככל שעובר הזמן. גם כשאתה איתך עם הלב שלה, הייתה עם מישהו אחר, אבל אחרת אם אתה עוזבת אותך, כן, אבל אתה עוד פעם, אתה שוכח את זה, אבל בסדר. כן, אני לא רואה את זה. ואז כאילו, כביכול, ככל שעובר הזמן, אני לוקח יותר סיכויים שעוד רגע, כאילו, די מוזכרת. את כל העצבים האלה, תמנף פנימה. ואז אני חושב, אם אני מנף פנימה, כל הכל גם עוד שנים על שאני מנף פנימה, בינתיים אני מפספס אותה. אז מה שעדיף לעשות, אז תעשה את זה יותר אינטנסיבי. כי אם לא, אתה בכל מקרה תצטרך לעבור את זה, רק אתה גם תסבול וגם תעבור את זה יותר מאוחר. עכשיו, אם אני כן, נגיד, נשבר, אפילו אם אני נשבר על הסוף, אז איך אני מתחיל לפגשת, סתם לי. כן, אבל בסוף אתה לא באמת יכול לחזור אליה, כי אתה תסבול מדבר אחר. נכון. ואם אני אחזור לעניין של החצי חצי בין לבין... בכל מקרה, בסוף התהליך תצטרך להבין את עצמך. אבל איפה זה הקצב מהיר יותר? אולי אני יכול גם להיות באמצע כזה... בכל מקרה, בסוף... בינה לבין לא בינה, וגם לחקור את עצמי. אז תעשה את זה. אז זה מה שעשיתי עכשיו. טוב, רענו?